ממש גדולה כאן. בואו נלך כמה שנים אחורה. שנות ה-40 של המאה ה-20, כאן החל הכל. המוני בית ישראל מתקבצים מאושרים, מכל התפוצות אל הארץ חוזרים, בולגרים, הונגרים וגם כמה עממים אחרים. וואו, אתם לא חושבים שהגזמתם קצת? בואו נעבור נגיד לכ"ח תמוז תש"ס, לאיפה שהכל באמת התחיל. נקרא מוריה על שם המורתו, על שם המורתו שישנו שם. למה נקרא מוריה על שם המורתו, על שם המורתו שישנו שם. במשפחתנו יש מנהג מוזר שבו תמונות וספרות ילדים. אז נכון, נמאס לכם מזה? קבלו את מוריה מספרת תמונות. אין כמוה בכל העולם, אין כמוה, זאת יודעים כולם. כשהיא עוברת את כולם. מאז ילדותי נחשבתי ממש לילדת פלא. בואו ואראה לכם כמה מתכונותיי הבולטות. מוריה, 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 כל העולם נברא בשבילך. יום אחד, בזמן שהופרפתי בעיתון שלי, מצאתי מודעה שמאוד עניינה אותי. הם חיפשו כוכבת צעירה. ואני, בעלת ניסיון רב בפרסום, מיד ניגשתי לאודישנים. כמובן שהתקבלתי. למחרת בבוקר כבר מצאתי את עצמי מופיעה בכל העיתונים במדינה. לא לקח הרבה זמן עד שהגעתי גם לשלטי החוצות ולאתרי האינטרנט. הפרסום היה עצום. צלמי הפפראצי עקבו אחריי לכל מקום ומעריצים לא עזבו אותי לרגע. קניתי בית ענק עם בריכה וג'קוזי. שכרתי שומרי ראש. כמובן שהיה לי נהג פרטי. התהילה לא עלתה לי לראש. כמובן שלא שכחתי את בני משפחתי. לאחר זמן מה הוצאתי הצגה שאני ואחותי הם גולת הכותרת. המופע היה הצלחה אדירה. בעקבות זה יצאתי באפליקציה לאייפון. שלא כמו כוכבים רבים, התגייסתי לצבא ומהר מאוד הפכתי למפקד. בגלל שהייתי ידועה בצדקתי, רבנים רבים באו להתייעץ איתי. וגם חברי כנסת לא איחרו לבוא. גם בעזרה, תנועת הנוער שלי, הפכתי במהרה למזכ"לית. מריומה, יומה, יומה, אני כבר לא יכול. מריומה, יומה, יומה, אתן לך את הכל. אוי כפרה וטעם תחלום, את עושה אותי מג'נון. מריומה, יומה, יומה, אני כבר לא יכול. מריומה, יומה, יומה, אתן לך את הכל. אוי כפרה וטעם תחלום, את עושה אותי מג'נון. כפי שכבר אמרתי בהתחלה, אני ילדה נורא כישרונית. ידעתי לנגן על כל כלי נגינה. כשאני אומרת קול, אני מתכוונת לקול. לא רק לנגן ידעתי, גם לרקוד. כשגדלתי קצת, חיפשתי לעצמי בן זוג לריקוד. ערכתי אודישנים.
אבל רק בסוף הבנתי שבני הזוג הטובים ביותר נמצאים הכי קרוב אליי. לאחר מכן עברתי לרקוד בלהקת בלט ילדים מקצועית. כמובן שהייתי הכוכב. בשלב מסוים החלטתי שהגיע הזמן להתקדם. עברתי לרקוד עם המבוגרים. גם שם בלטתי מעל האחים. ובשלב מסוים נבחרתי למדריכת ריקוד ולכוריאוגרפית. כמובן שרקדנים רבים מאוד רצו שאהיה הכוריאוגרפית שלהם. אך הסכמתי רק לטובים ביותר. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבול. הטופ הגיע רק בשלהי הקריירה. מצאתי כמה רקדנים ויצאתי בסדרת הופעות ריקודים ייחודית. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I hadn't been to Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I hadn't been to Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I hadn't been to Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? אני ילדה מאוד משכילה. אני אוהבת להרחיב את ידיעותיי, ולכן אני לומדת רק אצל הטובים ביותר. יש לך עיניים שרואות את הכל מהכל, וחיוך מתוק שלא מסתיר. יש לך שפתיים שיודעות לאהוב מקרוב, וצלצול שרק אני מכיר. למרות שלא רואים עליי, אני מאוד אוהבת לאכול. אבל בעיקר אני אוהבת לחמניית אצבע. חלב, קפה, קקאו וכוס תה. הלו, החברים מתבקשים לחדר האוכל. היי, אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולסדול. אוכל, קדימה אוכל. אתה לא כל כך רעב, אבל על חשבון המפעל אז. אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולסדול. מי שמאמין אוכל חמין, זחנון ועקובנה עם בסין, ולא אכפת לי מה אומרים כולם, כי יהודי הכי טוב בעולם. אני לא רק אוהבת לאכול, אני גם אוהבת להכין אוכל להרבה אנשים. טוב, אז אחרי שחגגתי ימי הולדת רבים, הגיע הזמן לחגיגות הבת מצווה. מי שענה אברהם אבינו בהר המורים
Ay, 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 הוא יענשכם וישמע כל צעקתכם ויום הזה מי שענה אברהם אבינו